‫שר הרובד איכר, מהם מנדרו אומרת. ‫תספר על ה... ‫על המסע. ‫היידה. ‫חצי גרעת שרע, אוקיי. ‫היידה. ‫פונה, פונה. ‫תודה רבה. ‫רוצה את הגן שאתה חושב, ‫אני לא שותף. ‫כן, אנחנו בסך כל שלושה אנשים. ‫היי, כולם. ‫סי. אנחנו נמוטרי על זה. איך לנחר אפר גאה צ'רוס? שבלים האלה מבלגינים את המדינה. אתה הפסיקי, דנדה? תגידי סקרתו לסטלוויזיה. סקרתו לסטלוויזיה. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gracias.